פרשת השבוע, פרשת האזינו, היא הפרשה הראשונה שנקרא בעזרת השם בשנת תשע"ו. היינו רוצים רק לעמוד על נקודה אחת בפרשה, ומשם ואילך לעמוד על עניינים הקשורים לחג הסוכות. בפרשת השבוע אומרת התורה, ימצאהו בארץ מדבר, ובתוהו ילל ישימון, יסובבנהו, יבוננהו, יצרנו כי ישון אינו. אומר רש"י כאן במקום, יסובבנהו, שם סיבבם והקיפם בעננים, וסיבבם בדגלים לארבע רוחות, וסיבבם בתחתית ההר, שקפו עליהם כגיגית. הקדוש ברוך הוא סיבב את עם ישראל בענני הכבוד. ענני הכבוד זאת הסיבה שבעזרת השם אנחנו נשב בסוכה, בחג הסוכות, זכר לענני הכבוד, שהקדוש ברוך הוא סיבב אותנו והקיף אותנו ושמר עלינו כאישון עינו. אנחנו נמצאים יום למחרת יום הכיפורים. הלילה כבר ליל י"ב בחודש תשרי, והימים האלה עדיין השפעת יום הכיפורים עלינו. כמו שכתוב בחז"ל במדרש, גם ברבא וגם בתנחומא, דורשים חז"ל, נקרא את הדברים בפנים. ולקחתם לכם ביום הראשון, שואל המדרש, וכי ראשון הוא? ועל היום 15 הוא, היום שבו לוקחים את האתרוג, הוא 15 בתשרי. ואתה אמרת ביום הראשון, אלא מה הכוונה ביום ראשון? ראשון לחשבון עוונות. רב מני ורב יהושע דסכנין בשם רב לוי אומרים, משל למה הדבר דומה? למדינה שהייתה חייבת ליפס למלך, מדינה הייתה חייבת מיסים, והיה המלך משלח לגבותה ולא הייתה נותנת. נתנו, המלך שלח שליחים לגבות את החוב, ואנשים לא שילמו, מפני שהיה השטר גדול. החוב היה חוב גדול, כך בפעם הראשונה וכך בפעם השנייה, ולא היו נותנים. מה עשה המלך? אמר לבני פלטרין שלו, עמדו ונלך עליהם. אמר המלך לחיילים שלו, בוא נלך ונגבה את החוב. עד שהם הולכים כמו 10 מילין, שמעו בני המדינה מה עשו, התחילו גדולי המדינה יוצאים לאפנטי של מלך. גדולי המדינה יצאו לקראת המלך, אמר להם, מי אתם? אמרו לו, בני מדינה פלונית אנחנו, ששלחת לגבותנו. אנחנו בני המדינה הפלונית ששלחת לגבות את החוב. אמר להם, ומה אתם מבקשים? אמרו לו, בבקשה ממך, עשה עמנו חסד, שאין לנו מה ליתן. אין לנו כסף, מה לשלם? אמר להם, בשבילכם אני מניח מחצה, ותר לכם על חצי מהחוב. עד שהוא בא, יצאו בינוני המדינה, קידמו אותו כמו 5 מילים. ידעו בינוני המדינה 5 מילים, כשהוא יתקדם הלאה. אמר להם, מי אתם? אמרו לו, אנחנו בני מדינה פלונית ששלחת לגבות ואין לנו כוח לעמוד, אלא בבקשה ממך, תרחם עלינו. אמר להם, כבר הנחתי מחצה, כבר ביטחתי על חצי מהחוב, ובשבילכם, על זה שאתם באתי, אני מניח מחצה על מחצה. בגלל שאתם באתם לפה, אני מוותר על עוד 25%. עד שהוא מהלך, יצאו כל בני המדינה אליו, גדולים וקטנים. אמר להם, מה אתם מבקשים? אמרו לו, אדוננו המלך, אין לנו כוח לתת מה שאנחנו חייבים, אין לנו כסף מה לשלם. אמר להם, כבר הלכתי מחצה, ומחצה על מחצה, כבר ויתרתי על 75% מהחוב, מה נשאר לכם לשלם? אלא אמר הקדוש ברוך הוא, אמר המלך, אני אוותר לכם על הכל. כך אמר המלך. אלא מכאן ואילך ראש חשבונו, ויתרתי על הכל, אבל עכשיו מתחילים חשבון חדש. המלך זה מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא יתברך שמו. בני המדינה אלו ישראל, שמסגלים עוונות כל ימות השנה. מה עושה הקדוש ברוך הוא? אומר להם, עשו תשובה מראש השנה, והם נכנסים ובאים ביום הכיפורים ומתענים בו ועושים תשובה, והקדוש ברוך הוא מוחה להם. ומה הם עושים?
ערב ראש השנה גדולי הדור מתענים, והקדוש ברוך הוא מבטר להם שליש מאבונותיהם, ומראש השנה ועד יום הכיפורים היחידים מתענים, והקדוש ברוך הוא מבטר להם שליש מאבונותיהם, וביום הכיפורים כל ישראל מתענים, ומבקשים רחמים אנשים נשים וטף, והקדוש ברוך הוא מבטר להם את הכל, נכתיב כי ביום הזה יכפר עליכם. הגיע יום כיפור, הקדוש ברוך הוא ויתר על כל החטאים, כי ביום הזה יכפר עליכם. מה ישראל עושים? נוטלים לולביהם ביום טוב ראשון של חג, ומהללים ומקלסים לפני הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא אומר, אני מוחה להם, ויתרתי לכם עוונותיכם הראשונות, אבל מעכשיו הוא ראש חשבון. לקח כתיב ולקחתם לכם ביום הראשון, ראשון לחשבון עוונות. אם ככה, מה שכתוב בתורה, ולקחתם לכם ביום הראשון, אומר המדרש, הכוונה היא לא יום הראשון ליום תתווה בחודש תשרי, היה צריך להיות יום 15. למה הכוונה יום ראשון? הכוונה לראשון לחשבון עוונות. מתחילים חשבון חדש, הקדוש ברוך הוא אומר, זהו, מתחילים חשבון חדש. אז מה קורה בארבעה ימים האלה? החשבון החדש מתחיל מיום א' דחג הסוכות. מה קורה בתווך? מה קורה בתווך בין יום הכיפורים לבין חג הסוכות? אומר המדרש רבה, בתנחום הזה לא מפיע, אומר המדרש רבה, בימים האלה שבין ראש, בין חג, יום הכיפורים לחג הסוכות, אין לעם ישראל זמן. כולם עסוקים במצוות, זה עוסק בסוכתו, וזה עוסק בלולבו, וביום טוב ראשון שלך, כל עם ישראל עומדים לפני הקדוש ברוך הוא, אומר הקדוש ברוך הוא, מן דעזל עזל, ומעכשיו נתחיל חשבון חדש. ידוע לכולם מה שאמר רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, שמהמדרש הזה לומדים שתי דברים מאוד מעניינים. החשבון מתחיל מהיום שבו מתחילים לקחת ארבע מינים. מה קורה בארבעה ימים בתווך? אין חשבון עוונות. חשבון עוונות מתחיל מהיום הראשון. למה אין חשבון עוונות כבר למחרת יום הכיפורים? למה ארבעה ימים האלה אין בהם חשבון? אמר לרב לוי יצחק מברדיצ'וב כמה וכמה תשובות. אחת מהם הוא אמר, קשה מאוד מאוד לעשות מצווה שתהיה 100% לשם שמיים. מצווה שכל כולה תהיה לשם שמיים היא מצווה קשה מאוד. אבל הוא אומר, הכנה למצווה יכולה להיות 100% לשם שמיים. לעשות את הסוכה, להכין את השבט בתוך הסוכה ולכוון את כל הכוונות הראויות, אומר, זה צריכים להיות בעל מדרגה. אבל ההכנה למצווה, שבן אדם בונה את הסוכה, שבן אדם הולך לבחור ארבע מינים, ההכנה לקראת המצווה, כולה יכולה להיות לשם שמיים. לכן הוא אומר, למדנו מכאן, מה שכתוב בהרבה ספרים, שההכנה למצווה בכמה וכמה מקומות גדולה מהמצווה עצמה. ולכן הוא אומר, בארבעה ימים האלה שזה ההכנה למצווה, בהכנה למצווה ודאי שיכול להיות הכל לשם שמיים. היינו רוצים היום, בעזרת השם, לעמוד על שתי נקודות, בעזר השם יסבורך, אני מקווה שנספיק לגמור את הנושאים עד תום. נתחיל ונראה כמה נספיק לדבר היום, בעזרת השם, על שתי נקודות, הערות באלף, בענייני חג הסוכות. בחג הסוכות יש לנו שתי מצוות. היום יש לנו רק שתי מצוות. האחת זה ישיבה בסוכה, כמו שנאמר בתורה בפרשת אמור, בסוכות ישבו שבעת ימים, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות, למען ידעו דורותיכם, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל, בהוציא אותם מארץ מצרים. מצווה נוספת יש לנו, לקיחת ארבעה מינים, שמו שנאמר שם בפרשת אמור, ולקחתם לכם ביום הראשון, פרי עץ הדר, כפות מרים, וענף עץ אבות וערבי נחל. הישיבה בסוכה מביאה הגמרא במסכת מסכת סוכה בדף י' א', מביאה הגמרא מחלוקת של רבי אליעזר עם רבי עקיבא. לזכר מה אנחנו יושבים בסוכות? למען ידעו דורותיכם כי בסוכות הושבתי. איזה סוכות הקדוש ברוך הוא הושיב אותנו? רבי אליעזר אומר ענני הכבוד. רבי עקיבא אומר סוכות ממש. כך אומרת הגמרא, ורש"י במקום אומר, כי בסוכות הושבתי, אומר רש"י בפרשת אמור, זה ענני הכבוד. אז כמובן רש"י נוקט כשיטתו של רבי אליעזר, ואנחנו בשעה שאנחנו אומרים את האי רצון, מכוונים על שני הדברים, גם כשיטס רבי אליעזר וגם כשיטס רבי עקיבא, זכר לענני הכבוד וגם זכר לסוכות ממש. השאלה הראשונה שכל אחד ואחד שואל את עצמו, הרי ידועה הגמרא במסכת תענית בדף ט', אומרת הגמרא, שלוש מתנות טובות
נתן הקדוש ברוך הוא לישראל על ידי שלושה פרנסים טובים. משה בזכותו בא מן, באר בא בזכותה של מרים, והעננים באו בזכותו של אהרון הכהן. אומרת שם הגמרא, מתה מרים, הסתלק הבאר, וחזר הבאר בזכותם של משה ואהרון. מת אהרון, הסתלקו העננים, וחזר בזכותו של משה. נפטר משה רבינו, אומרת הגמרא, הסתלקו שלושת הדברים גם יחד. לא היה לא עננים ולא מן ולא באר, שנאמר, כתוב פסוק, ואכחיד את שלושת הרועים בירח אחד. שואלת הגמרא, ואכחיד את שלושת הרועים בירח אחד, וכי בירח אחד מתו, והלוא מתו במשך תקופות שונות. מרים נפטרה בחודש ניסן, ואהרון נפטר בראש חודש אב, ואילו משה רבינו נפטר רק שנה אחרי זה, בזין אדר. אם ככה, מה זה ואכחיד את שלושת הרועים בירח אחד? אלא כיוון שנפטר משה רבינו, אומרת הגמרא, הסתלק גם הבאר, הסתלקו העננים והסתלק גם המן. הכל הסתלק בבת אחת. שואל האלשיך הקדוש בפרשת אמור, שאלה נפלאה. נשית ליבנו לדעת, שואל האלשיך הקדוש, על מה ציווה לנו התברך לחוג את חג הסוכות? שואל האלשיך הקדוש, אומר, לא מבין, מה קרה בתתווה בחודש תשרי? כי הנה חג הפסח, על גאולתנו ממצרים, וחג השבועות, על מתן תורה. אבל חג הסוכות, איזה דבר נעשה בזמן ההוא? תסביר לי, שואל האלשיך הקדוש, מה קרה בתתווה בחודש תשרי שאתה מתיישב בו בסוכה? שעליו יחוגו וינו איש איש מקרב ביתו, לעלות כולם לגגות, לשבת שבעת ימים בסוכות. מה העניין בזה, שואל האלשיך הקדוש? ואם תאמר למען ידעו דורותיכם כי בסוכות הושבתי, כדי שתזכור שהקדוש ברוך הוא הושיב אותנו בסוכות, או ענני הכבוד או סוכות ממש, הוא אומר, אז למה אתה לא עושה זכר למען? שתהיה לך שבוע ימים שתאכל מן, שיהיה לך שבוע ימים שתשתה מבארה של מרים. הרי שלוש מתנות טובות נתן הקדוש ברוך הוא על ידי פרנסים טובים. למה אתה עושה זכר, שואל האלשיך הקדוש, רק לעניין של ענני הכבוד, למה אתה לא עושה זכר למן ולבארה של מרים? כך שואל האלשיך הקדוש בפרשת אמור. טוב, תירוצים רבים נאמרו על השאלה הזאת. ודאי שיש בטח כמה מאות תירוצים שנאמרו על השאלה הזאת. אולי לא מאות, אולי כמה עשרות תירוצים נאמרו על השאלה הזאת. אחד התשובות שנאמרו על ידי רבותינו, כי מן ובאר היה הכרח לקיומם של ישראל. אי אפשר להיכנס למדבר מבלי שיהיה להם מן, בלי שיהיה להם מים. זה דבר שנצרך לקיום עם ישראל. אי אפשר להיות במדבר בלי באר של מים, שיספק להם מים ויספק להם אוכל. אין אפשרות. אם הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו מארץ מצרים, הוא צריך לספק צורכנו במדבר 40 שנה. הוציא אותנו, צריך לדאוג לנו. זה מה שכתוב כאן, הקדוש ברוך הוא שמר אותנו, יצרנו כאישון אנוש, שמר אלינו כל מה, כמו אדם ששומר על העין שלו. נו, אז הקדוש ברוך הוא שמר אותנו, אז צריך לספק לנו מן, וצריך לספק לנו מים. אבל עננים, עננים זה לא דבר שנצרך לקיום עם ישראל. אפשר להסתדר בלי עננים. עננים זה מזוג אוויר, מה זה עננים? הקיף אותם מארבע רוחות, מלמעלה ומלמטה, היה להם מזגן 24 שעות ביממה, בתוך המדבר, במקום 35 מעלות, היה להם 22 מעלות כל הזמן. לא היו צריכים לשים 10 שקלים כדי שזה יעבוד שעה, זה עבד נונסטופ, בלי בטריה, בלי מתחן, וזה עבד כל הזמן, ברוך השם. אז עננים זה אקסטרה מה שנקרא. ענני הכבוד גם היו מחפשים להם את הבגדים, אומרים חזל, היית שם את זה מחוץ לאוהל, בבוקר היית בא, מקבל את הבגדים מחודשים. אז הם אלה, זה אקסטרה, זה לא דבר שנצרך לקיומם של עם ישראל. אנשים חיים במדבר גם בלי עננים. עננים חיים במדבר ב-35 או 40 מעלות חום, וחיים שם, יושנים בתוך אוהלים, צאו לרחובה של עיר, בכל מיני מקומות, חיים בדואים, אין להם ענני כבוד מעליהם. אז הם חיו. היות וענני הכבוד היה מהלך של הנהגה על-טבעית עם עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא השגיח על עם ישראל בצורה מיוחדת, זכר לזה עשו את שבעת ימי הסוכות. למה? למען ידעו דורותיכם, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל בהוציא אותם מארץ מצרים. זה מסמל עד כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, ועד כמה הקדוש ברוך הוא מחבב אותנו, והכמה הקדוש ברוך הוא דואג לכל צורכנו. אלה הדברים שאומרים רבים מהמפרשים. זה למען דאמר עננים? זה למען דאמר עננים, כן. בספר בני יששכר, במאמרי חודש תשרי, הוא מביא דברים בשם החידה. הוא כותב שהמן והבאר לא עושים להם זכר, לפי שבאו על ידי תלונות ותערומות. ביקשו אוכל ומים לצומם. ידוע לכולם שהתרעמו על המן והתרעמו על המים,
המים התרמו, פעם אחת לא היה להם מים, מיד קמו, מרים הנביאה השתלקה, מיד קמו על משה רבנו. לא היה להם מים במראה, מיד צעקו על משה רבנו. המים היה עליהם הרבה תלונות. על המן גם כן היו תלונות, קצנו בלחם הקלוקל, ודברים שהתלוננו עליהם, עליהם לא עושים זכר. אבל המן, הוא אומר, הענני הכבוד באו להם בלי שום שאלה, לא ביקשו מהם, עם ישראל לא ביקש מן, הקדוש ברוך הוא עשה את זה מיוזמתו הפרטית, לא חסר להם, הם לא באו וביקשו אוכל, הם לא באו וביקשו מים, נתן להם עננים, הקדוש ברוך הוא עשה את זה מיוזמתו. אז אם ככה הוא אומר, לא עושים זכר לא למן ולא לבאר, כי על ידי בא לידם על ידי תערומת, אבל העננים שבאו להם על ידי הקדוש ברוך הוא בלי שום תערומת, לזה עושים זכר. אומר אבני יששכר, ומזה יש לנו ללמוד, כך אומר, למען ידעו דורותיכם, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל והוציאי אותם ארץ מצרים, זה בא ללמד אותנו. שאדם צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא בשעה שהוא רואה צורך לתת דבר לעם ישראל, הוא נותן להם גם בלי שיבקשו. פירוש הדבר, זה בא ללמד אותנו, שאם הקדוש ברוך הוא רואה שאדם צריך דבר מסוים, הוא ייתן לו את זה גם בלי שיבקש. אתה רואה שענני הכבוד, הקדוש ברוך הוא סיפק צורכנו במדבר 40 שנה, כולל ענני כבוד. אף אחד לא ביקש ענני כבוד. בישלמה מים, בישלמה באר, אתה צריך אותם כדי לחיות. מן אתה צריך בשביל לחיות, אבל הקדוש ברוך הוא נותן לך עננים בשביל מה? לא ביקשת בכלל. למה הוא נתן לך? כי אם הקדוש ברוך הוא רואה צורך לתת לך את העננים, אז הוא נותן לך עננים. ללמד אותך, למען ידעו דורותיכם, שתדע לדורות, אומר אבני יששכר, שאם יחסר לך דבר מסוים, והקדוש ברוך הוא יראה שאתה באמת צריך את זה, הוא יספק לך. עד כאן הדברים שאומר אבני יששכר, ללמוד מהרעיון הנפלא של החידה. דברים נפלאים, אבל תשובה אחת אין לנו. למה יושבים בסוכה בתאריך תדווה בחודש תשרי? השייח שואל, מה פתאום? מה קרה ביום הזה? הוא לא קיבלנו לכאורה תשובה מה אירע ביום הזה. הטור, באורחה עם סימן תפרי שחפי, כותב הטור, בשעה שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו מארץ מצרים, יכלנו לעשות את הסוכה גם בקיץ. יכלנו לעשות את הסוכה בניסן, באייר, בסיוון, בתמוז, באב. בחורף אנחנו לא יכולים לעשות סוכה, כי יורד גשם. אבל בחודשי הקיץ יש לנו כמעט 7.5 חודשים שאפשר לעשות סוכות. ניסן, אייר, סיוון, תמוז, אב, אלול, תשרי, וחצי חשבה אנחנו יכולים לשבת בסוכה. אז למה נבחר דווקא תאריך של חודש תשרי? כותב הטור. בעבר, אומר הטור, אנשים היו יושבים אחרי צהריים בסוכה. היה אנשים לא גרו ברבי קומות, לא היה מזגנים, זה לא כמו היום, אנשים גרו רק בבית ועלייה, קומה אחת ועל זה עוד קומה, זה המקסימום, כולם גרו בווילות, מקסימום דו-קומתי, והדו-קומתי בדרך כלל היה בנים שהוסיפו מאחורי הבית עוד יחידות דיור לצד הזה ולצד הזה ועוד קומה, וזה פחות או יותר מה שהיה לעם ישראל. אז במילה, כשבן אדם היה רוצה לנוח אחר הצהריים, מה היה עושה? יוצא החוצה, פותח סוכה, יושב בתוך הסוכה, היה פרגולה, מאז זה היה כמה ענפים, ושם היו נחים אחרי צהריים. אומר הטור, אם היינו יושבים בסוכה בחודש ניסן, אייר, סיוון, תמוז, כולם יושבים בסוכות. אז מאיפה אתה יודע שהסוכה הזאת היא זכר ליציאת מצרים? כי בסוכות הושבתי בני ישראל והוציא אותם ארץ מצרים. לכן אמר הקדוש ברוך הוא, באיזה תאריך ישבו בסוכות? ישבו בסוכות בתאריך של תדווה בחודש תשרי, מה יש אז? כולם מקפלים את הסוכות, כולם מכניסים עכשיו את הסוכות לתוך הבתים. למה? כי עומד להגיע החורף. ואתה פותח עכשיו סוכה, זה מלמד אותך שאתה עושה את זה זכר ליציאת מצרים. עד כאן הדברים שאומר הטור. בא הגאון מווילנה ואומר, בסדר גמור, הבנו מהטור מדוע עושים את זה בחודש תשרי, מדוע עושים את זה בחודש חשוון, משום שאז כולם מקפלים, והמקפלים ואנחנו פותחים. שואל הגאון מווילנה, אבל למה בתתווה בחודש? יכלת לעשות את זה בחבד בחודש, יכלת לעשות את זה ב... תאריך אחר, עד זין בחודש מרחשוון, אתה יכול לעשות את זה. בזין מרחשוון מתחיל לבקש על הגשמים, מבקשים ותן טל ומטר לברכה, אתה כבר לא יכול לפתוח סוכה, כי מתחיל זמן ירידת הגשמים. אבל למה בתתווה בחודש? מה יש בתאריך הזה? שאלתו של הגאון מווילנה, ותשובתו נפלאה. אומר הגאון מווילנה, דע לך, שביום 17 בתמוז, היום הזה אותו יום, שבו עשו את העגל, הסתלקו ענני הכבוד. אהרון עשה את העגל, באותו יום שאהרון עשה את העגל, הסתלקו ענני הכבוד, אין יותר ענני כבוד. מ-17 בתמוז, בכל חודש תמוז בהמשך, לא היה ענני כבוד. חודש אב לא היה ענני כבוד. אלול לא היה ענני כבוד. ביום הכיפורים, בשנת תרמ"ט,
ט' לבריאת 2400, 2400, שנת 2480, תף ריש 48, בשנת 49, בשנת 2449 לבריאת העולם, באותו יום ירד משה רבינו, יום הכיפורים, ירד משה רבינו עם הבשורה של סלחתי כדבריך. באותו רגע שהוא ירד במשורה של סלחתי כדבריך, למחרת בבוקר, אומרת התורה בפרשת ויקל, ויקל משה את כל הדעת ישראל, מתי הקיל אותם? אומר רש"י, למחרת יום הכיפורים היה. משה רבינו מקיל אותם ביום י' בתשרי, היום שהיינו בו. זה היה היום שהקיל משה רבינו את כל הדעת ישראל. מה הוא מצווה אותם? הוא מצווה אותם על מלאכת המשכן. קדוש ברוך הוא ציווה לעשות משכן, ומה הוא מצווה אותם? וזאת התרומה שתיקחו מאיתם זהב וכסף ונחושת חלד וארגמן. הוא מצווה אותם לעשות משכן. עושים משכן. משה מצווה להביא תרומות. כמה זמן לקח להם להביא תרומות? יומיים. הם הביאו לה עוד נדבה בבוקר בבוקר. אומרת התורה, בשני בקרים אספו את כל מה שצריך למלאכת המשכן. י"ב וי"ג אספו תרומות למלאכת המשכן. ביום י"ד העביר משה רבינו קרוז במחנה, לא להביא יותר תרומות למלאכת המשכן. והמלאכה הייתה דיים והותר, יש רזרבות, לא להביא יותר. וביום ט"ו בחודש תשרי, מסר משה רבינו לעושי המלאכה לעסוק במלאכת המשכן. מסר להם לעסוק במלאכת המשכן. מסר לעושי המלאכה, אלה שעובדים בזהב, אלה שעובדים בכסף, מסר את זה לאנשים שידעו לטוות, מסר לעסוק במלאכת המשכן. ובאותו יום, ט"ו בחודש תשרי, שהתחילו אותם העושים במלאכה לעסוק במלאכת המשכן, חזרו ענני הכבוד להיות על עם ישראל. חזרו ענני הכבוד להיות ביום ט"ו בחודש תשרי. והיות ולפי שיטת רבי אליעזר הישיבה בסוכה זכר לענני הכבוד, החל מ-17 בתמוז לא היה להם ענני הכבוד. מתי חזרו ענני הכבוד? בט"ו בחודש תשרי. לכן הצטווינו לשבת בסוכה בט"ו בחודש תשרי, כי באותו יום חזרו ענני הכבוד להיות על עם ישראל, לאחר ש-80 יום הם לא היו עם עם ישראל, יותר מ-80 יום, 85 ימים לא היו עם עם ישראל. יוצא שהמהות הזאת של חזרת ענני הכבוד ביום ט"ו בחודש תשרי היא זאת שהביאה את הישיבה בסוכה בתאריך הזה. מה? שמה? הוא מביא על זה מדרש. לא מהנשיאים, הוא מביא מדרש. זה מופיע בעוד כמה מפרשים, הוא לא יחיד. טוב, רבותיי, אמר לי אתמול בערב ערבך אחד, חידוש נפלא. ידוע לכולם מה שנחתק להלכה, שבמוצאי יום הכיפורים, מיד אחרי צאת החג, אנחנו צריכים לתקוע יתד לסוכה. למה שנאמר, ילכו מחיל אל חיל. שאל אותי אברך תלמיד חכם, שאלה יפה מאוד, ילכו מחיל אל חיל, צריך לקחת מיום הכיפורים ללכת לעשות מצווה נוספת. נו, קח מסכת סוכה, תתחיל ללמוד. איפה כתוב לך שילכו מחיל אל חיל, צריך לקחת מקלות וצריך לעשות את הגג של הסוכה, צריך לקחת פנות מה קרה? כתוב ילכו מחיל אל חיל, לא חסרות מצוות לעשות, יש הרבה מצוות לעשות. אז מה פתאום בחרו דווקא את העניין של סוכה? הוא אומר דבר נפלא ביותר. אם אתה אומר על פי הגאון מווילנה, שביום הכיפורים נתבשר לעם ישראל סלחתי כדבריך, והקדוש ברוך הוא אמר שהוא עומד להחזיר בחזרה את השכינה על ידי עשיית המשכן, יוצא שהבשורה של סלחתי כדבריך באה על ידי עשיית המשכן. אם זה בא על עשיית המשכן, נוכל להבין דבר נפלא. המשכן שאתה עושה זה בעצם הסוכה, כשמסרו לעשות את העניין שמלאכת המשכן, זה בעצם הסוכה שאתה מייצר אותה. זה אותו רעיון. לכן אומרים לך, ילכו מחיל אל חיל, כי בניית הסוכה זה המשך לכפרה של יום הכיפורים. זה בדיוק המהות של זה. עם אלה הדברים יוצא לנו יסוד נפלא. ענני הכבוד חזרו ביום ט"ו בחודש תשרי. זה שהסוכה מסמלת שלום בין עם ישראל, כולנו יודעים פסוק. ופרוס עלינו סוכת שלומך, סוכת רחמים וחיים ושלום. הסוכה מהווה שלום בין עם ישראל. מלבד הסוכה שמהווה שלום, גם ארבעת המינים שאנחנו נוטלים בחג הסוכות, גם הן מבטלות את השלום. איפה זה מבטא את השלום? חז"ל, במדרש רבה, אומרים חז"ל. האתרוג, יש לו גם טעם וגם ריח. הוא מסמל את לומדי התורה ומקיימי המצוות. אדם שיש לו שלמות
גם בתורה וגם במצוות. כפות מרים זה אותם אנשים שיש להם טעם ואין להם ריח, יש להם תורה ואין להם מצוות. הדסים זה מסמל את הריח, מסמל לשמירת המצוות בלי תורה. ערבי נחל מסמלים את אלה שהם בהם לא תורה ולא מצוות, כי לערבה אין לו טעם ולא ריח. אומר המדרש, כך הם ישראל, יש בהם בני אדם שאין בהם לא תורה ולא מעשים טובים, ומה עשה הקדוש ברוך הוא? לעבדם אי אפשר, אלא אמר הקדוש ברוך הוא, יוקשירו כולם כעדו אגודה אחת, ומחפרים אלו על אלו. יוצא שגם נטילת ארבעת המינים מסמלים אחדות בעם ישראל. עם אלה הדברים, הייתי רוצה ברשותכם לעמוד על נקודה נפלאה, פשוט דבר פלא מופלא. באה משנה ברורה, בסימן תפרי שלמתת, וכותב כך, קדושת הסוכה גדולה מאוד, וראוי למעט בה בדברי חול. קדושת הסוכה קדושה מאוד, וראוי מאוד למעט בה בדברי חול. ולדבר בה, כי עם דברי קדושה ותורה, אתה נמצא בסוכה, מה צריך לדבר בה? דברי קדושה ותורה, טוב. וכל שכן, שיהיה זהיר מלדבר שם לשון הרע ורחילות. אומר לנו החופץ חיים, דע לך, שלא תדבר דבורים בטיילים בסוכה, וכל שכן, לא שנורא ורחילס. רבותיי, לא לדבר לשון הרע ורחילות, לא צריך להגיד לך, זה לא ט"ו בשבט, ולא בפסח, ולא בשבועות, ולא בפורים, ולא בט"ו בשבט, וגם לא בחנוכה, וגם לא בתשעה באב אחרי צהריים. לא שנורא, אסור לדבר בכל מצב. מה בא כאן המשנה ברורה ואומר? קדושת הסוכה גדולה יד מאוד, תזהר, לא דבר שם דברי בטלים, רק דברי תורה, וכל שכן רכילות. מדי שרכילות אסור. למה, משל, למה הדבר דומה, שיכתוב לנו החופץ חיים. קדושת הסוכה נעלה עד מאוד, מאוד מאוד תקפיד על עניינים שקשורים לקדושת המאכלים. תאכל רק דברים שמהדרין מן המהדרין. וכל שכן, שלא תאכל חזיר ונבלות וטרפות. מה חשבת שתאכל חזיר ונבלות וטרפות בתוך הסוכה? מה בא כאן החופץ חיים להגיד לנו? הרי יש כאן איזשהו מסר שהוא בא להעביר לנו כאן. השאלה היא יותר גדולה. משום שאם אנחנו מדברים על זהירות בעניינים של שמירת הלשון וקדושת הפה, אני חושב שהחג שמסמל את קדושת הפה הרבה יותר מחג הסוכות. איזה חג זה? פסח. פסח. למה פסח מסמל את חג שמירת הלשון? כולנו יודעים. הסיבה שירדו לגלות מצרים, אומר משה רבינו, אכן נודע הדבר. אומר משה רבינו, תמיד הייתי תמה, מה פתאום עם ישראל סובלים יותר מכל אומה ולשון? עכשיו שאני רואה שיש בהם דלתורין ומספרי לשון הרע, עכשיו אני מבין למה הם סובלים יותר מכולם. וידוע לכולם, הזכרנו את זה כבר כמה וכמה פעמים, מה שאמר המאה השילוח מאיזוויצה, שכאשר אתה רואה אגדת במסכת מסוימת, היא קשרת, קשורה לעניין אותה מסכת. איפה חזל מדברים על עניינים של קדושת הפה? הכל במסכת פסחים. דף ג' אומרת הגמרא, מסכת פסחים, בואו ראה כמה התורה נזרה שלא להוציא מהפה של הדבר מגונה, והעריכה בכמה וכמה אותיות, רק לא לכתוב תמה, מן הבהמה הטהורה ומן הבהמה אשר איננה טהורה. שואלת הגמרא, למה לא תכתוב מן הבהמה הטהורה ומן הבהמה הטמאה? למה תכתוב מן הבהמה אשר איננה טהורה? אומרת הגמרא, אמר רבי יהושע בן לוי, לעולם אל יוציא אדם מפיו דבר מגונה, שהרי כן כתוב שמונה אותיות, ולא הוציא דבר מגונה מפיו. אם ככה אתה מחפש קדושת הפה, זו המסכת, ג' עמוד ב', מסכת פסחים, אומרת הגמרא. כהן שקיבל חתיכה של לחם הפנים, מה אומר? הגיעני כזנב הלטה. אומרת הגמרא, בדקו אחריו ומצאו בו, יש בו שמץ של פסול. מה זה קשור למסכת פסחים? כי מסכת פסחים עוסקת ביציאת מצרים. ירדו למצרים, אומר הארי הקדוש. למי ירדו? לפרו. פרו זה חיבור של שתי מילים. פרה. יצאו ממצרים מתוקנים בחטאי הלשון. זה פסח. אז אם מדבר החופץ חיים על זהירות יתרה בענייני שמירת הלשון, הייתי אומר שהחופץ חיים יגיד, ייזהר בחג הפסח שהפה שלו ידבר רק דברי תורה. כי עם זו יצרת לי תהילתי יספרו, וביציאת מצרים יצאו כדי לספר תהילות השם. והפה צריך להיות פה נקי, כי אחרי שיצאנו ממצרים, בגלל גלות הפה, שהפה יישמר בלשון הרע. חופץ חיים לא כותב את זה על פסח. לא רק זה, כשהתורה רוצה להדגיש את העונש שקיבלה מרים בשעה שדיברה לשון הרע על משה רבינו, אומרת התורה, זכור את אשר עשה השם אלוקיך
למרים, מתי? בדרך בצאתכם ממצרים. שואלים כל המפרשים, מה זה משנה, איפה זה היה? זכור את אשר עשה השם אלוקיך במדבר. מה אתה אומר על העגל? זכור את אשר הקצבת את השם אלוקיך במדבר. אתה לא אומר בדרך בצאתכם ממצרים, במדבר. אז מה הדגש אצל מרים בדרך בצאתכם ממצרים? אומרים שם המפרשים, היות ומרים הנביאה היא הראשונה שדיברה על לשון הרע אחרי יציאת מצרים, יצאנו ממצרים מתוקנים מחטאי הלשון, ואת מדברת לשון הרע? אז לכן נאמר, בדרך בצאתכם ממצרים. יוצא שהחג שמסמל את עניין שמירת הלשון הוא פסח הרבה יותר מחג הסוכות. והמשנה ברורה לא כותב בחג הפסח, ייזהר על הפה שלו, שלא לדבר דיבורים אסורים ודברים בטלים, ואפילו עניינים של לשון הרע ורכילות. מה רוצה המשנה ברורה דווקא כאן בחג הסוכות? רבותיי, זה ודאי שחג הסוכות קשור ללשון הרע. מה פתאום חג הסוכות קשור ללשון הרע? זה פסוק מפורש בתהילים. אומר דוד המלך בתהילים למד א', תצפנם בסוכה מריב לשונות. אומר לנו דוד המלך, השמירה שלנו בסוכה כדי להגן עלינו מלשון הרע. כך אומר דוד המלך, תצפנם בסוכה מריב לשונות, פסוק מפורש. אומר הגאון מווילנה, וכך מביא את זה הנחלס דוד בשמו, אומר הגאון מווילנה, המילה סוכה מורכבת מסמך וו חף ה'. בפה ישנם חמש מוצאות. יש שיניים, שפתיים, חך, גרון, לשון. הסוכה מורכבת מארבע לשונות. היא מורכבת משיניים, משפתיים, מחך ומגרון. סמך מאותיות השיניים, וו מבומף, שהוא אותיות השפתיים, חך מגיחך, שהוא מאותיות החך, והה מאחה, שהוא מאותיות הגרון. ממוצא דתלנת, שהוא מהלשון, אין שום נציגות בסוכה. וזה אומר הגאון, משום שדלת מוצאות אלה מסובבים את הלשון, ושומרים אותו לבל יפרוץ מלשון הרע. הסוכה, המילה סוכה, מבטאת את העניין של שמירת הפה מלשון הרע. בספר סגולות ישראל, במערכת מם, הוא כותב, שלא רק הסוכה מגינה, אם אדם רוצה להגן על עצמו ולהתרחק מהמחלוקת ומלשון הרע, ילמד מסכת סוכה. אדם שרוצה להגן על עצמו ממחלוקות, ייקח מסכת סוכה וילמד אותה, שנאמר תצפנם בסוכה מריב לשונות. אז אם אתה נמצא בחג הסוכות, שב בסוכה. אם אתה לא נמצא בחג הסוכות, תשב בתוך הסוכה, תיקח מסכת סוכה ותלמד אותה. כל אחד שואל את עצמו, מה יש בעניין הזה של חג הסוכות שהוא מגן מעניין הלשון והשמירה שאומר החפץ חיים שצריך להיזמר מענייני לשון הרע? כדי להבין, כל אחד, נחזור לתחילת הדברים שאמרנו מקודם. אמרנו שהישיבה בסוכה לשיטס רבי לזר היא זכר לענני הכבוד. בזכות מי קיבלנו ענני הכבוד? בזכותו של אהרון הכהן. אהרון הכהן, אומר את המשנה במסכת אבות, הווה מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום ורודף שלום. המידה של אהרון זו מידה של רדיפה מתמדת אחר השלום. זו המידה של אהרון הכהן. אומר המהר"ל בנצח ישראל, בפרק נון ג', וכאשר יצאו ישראל ממצרים, היו ישראל לעם אחד, וכל עם מצד שהם עם, יש להם חיבור אחד, ורואים שיהיו מתאחדים ומתקשרים חלקי עם זה בזה, עד שלא יהיו נפרדים. וכנגד זה היה אהרון, שהיה אוהב שלום ורודף שלום, בין איש לחברו, עד שהיו ישראל מקושרים ומחוברים, ובלתי חורקים זה מזה. האיש שגרם לאיחוד של עם ישראל, מי האיש שגרם לאיחד את כל עם ישראל? הוא אהרון הכהן. ועליו נאמר, ויבכו אותו כל בית ישראל. אומר המהר"ל בפרק נון ד' דבר נוסף. השראת השכינה הייתה תמיד על ידי הענן. כך כתוב, וירד השם בעמוד ענן. ביום השלישי כשהקדוש ברוך הוא ירד על הר סיני, מה כתוב? ויהי ביום השלישי ביות הבוקר ויהי קולות וברקים וענן כבד. הענן סימל את השראת השכינה. איפה היה השראת השכינה? איך באה השראת השכינה? השראת השכינה באה על ידי אהרון הכהן, שהיה מחבר בין הקדוש ברוך הוא לבין כנסת ישראל. אומר המשך חוכמה, אומר דבר נפלא ביותר, ומפני שאהב אהרון את כולם, ועליו נאמר אוהב שלום ורודף שלום, נאמר עליו ויבכו אותו כל בית ישראל. לכן נראה כבוד השם אל כל העם, וכן העננים שירדו בזכותו היו מקיפים את כל ישראל כולם כאחד.
ושענני הכבוד הקיפו את עם ישראל, משום שאהרון הכהן המהות שלו הייתה לחבר ולאחד את עם ישראל. אלה הדברים שאומר המהר"ל, דברים נפלאים ביותר. אם ככה, נוכל רק לקשר את הנושא הזה לפני שנתקדם הלאה. הסוכה מסמלת סוכת שלום, ופרוס עלינו סוכת שלומך. אומרת התורה, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות, ראויים כל ישראל לשבת בסוכה אחת. ארבעת המינים כוללת את כל הסוגים של עם ישראל. בעלי תורה ובעלי מצוות האתרוג, בעלי תורה הלולב, בעלי מצוות ההדסים, בלי זה ובלי זה ערבות. ומה עושים? מאחדים אותם כולם ביחד ומחפרים אלה על אלה. המנהג הידוע של האר"י הקדוש, שבשעה שאדם מברך על ארבעת המינים, איפה יברך על זה? אומר האר"י הקדוש, בתוך הסוכה. ייקח את ארבעת המינים ויברך עליהם בתוך הסוכה. למה צריך לברך עליהם בתוך הסוכה? כי שני הדברים האלה מסכלים את האחדות של עם ישראל. הסוכה זה ופרוס עלינו סוכת שלומך, זה סוכה של שלום, וארבעת המינים מאחדים את עם ישראל להיות בשלמות מוחלטת. אז אם ככה, החיבור שלהם נעשה על ידי העננים אהרון הכהן, והסוכה שאתה יושב בזכר לענני הכבוד, הסוכה הזאת מסמלת את האחדות של עם ישראל. עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אני רוצה ללכת לעוד נקודה אחת כדי לסגור את הפינה הזאת. בזמן שבית המקדש היה קיים, אומרת המשנה במסכת סוכה, מצוות ערבה כיצד? מקום היה למטה מירושלים ונקרא שמו מוצא. יורדים לשם ומלקטים מורביות של ערבה, ובאים ומקיפים אותם בצידי המזבח, וראשיהם כפופים על גבי המזבח. בכל יום מקיפים את המזבח פעם אחת ואומרים, אנא השם הושיע נא, אנא השם מצליח נא. ובאותו יום, או שנה רבה, היום השביעי, מקיפים את המזבח שבע פעמים, ובשעת תירתה, מה הם היו אומרים? יופי לך מזבח, יופי לך מזבח. היום השביעי, מה שנקרא אצלנו הושנה רבה, מקיפים את המזבח שבע פעמים עם הערבה. אנחנו היום, אין לנו מזבח, אבל לפחות אנחנו מקיפים את הבימה עם ארבעת המינים שבע פעמים. זה ביום הושנה רבה. לאחר מכן גומרים את השבע הקפות, נוטל כל אחד ואחד בידו חמש בדי ערבה, לא פחות ולא יותר, ובסיום התפילה מכה על הקרקע חמש פעמים, לא פחות ולא יותר. הכל נלקח מדברי הקבלה, הכל נלקח מדברים הקשורים לדברים נסתרים ביותר בעבודת הערבה. כל אחד שואל את עצמו, למה דווקא חמש בדי ערבה, ולמה מכים דווקא חמש פעמים? ומה העניין בזה? ביום הושנה רבה, שמסיימים את כל העבודה של של הימים הנוראים. ראש השנה, יום הכיפורים, סוכות, היום המסיים את ימי הדין, ומסירת הפתקים לשלוחים, במה הוא נמסר? הוא נמסר בעיקר בעניין של הערבה. חמש בדי ערבה, מכים אותם חמש פעמים. ידוע לכולם מה שנאמר במדרש רבה, פרשה למד אות י' ב'. אומרים חז"ל, ארבעת המינים דומים לאיברים של האדם. ארבעת המינים יש להם דמיון לאיבריו של האדם. הלולב דומה לחוט השדרה. האתרוג דומה ללב. ההדסים לעיניים. הערבות לפה. עד לפני כמה שנים, אני לא יודע להגיד לכם, לפני שבע או שמונה שנים, נתנו שיעור על ההדסים, למי שעוד זוכר. לכאורה זה לא מסתדר. למה לא מסתדר? לולב אחד, חוט שדרה אחד. אתרוג אחד, לב אחד. הדסים, יש לנו שלוש בדי הדס. וחוץ מזה שיש לנו שלוש בדי הדס, בכל אחד ואחד מהענפים של ההדס צריך להיות שלוש עלים. אם יש שם ארבע, זה נקרא הדס שוטה. כמה עיניים יש לנו? אנחנו עוד לא מצאנו שיש יותר משתי עיניים. אם אתה אומר שהדס דומה לעיניים, אז צריך להיות שתי בדים, ובכל ענף צריך להיות שתי עלים. יש לנו שלוש עלים ושלושה בדים. איך זה מסתדר? טוב, אז היום זה מסתדר, כי היום יש גם, יש עין של רוורס. אז היום זה הולך במכוניות, זה הולך טוב. אז יש לך שתיים מקדימה ואחד ברוורס. נו, אבל נשאלת השאלה מה זה מונח, אבל לפני כמה שנים דיברנו על זה, אנחנו לא רוצים לחזור על דברים שעסקנו בהם. ואז זה נאמר, החכם עיניו בראשו. יש עוד עיניים שנמצאים בראש של האדם. איפה נמצאים העיניים האלה? והכסיל בחושך הולך. אז צריך ללמוד את הפסוק הזה, ובעזרת השם שם יש ביורים נפלאים. העיניים הדס, הפה דומה לערבה. הערבה יש לנו שתי בדים, שתי הבדים של הערבה
כנגד שתי שפות, שפה עליונה, שפה תחתונה. עד כאן דברי המדרש רבה פרשה למד אות י' ד'. אומרת הגמרא במסכת סוכה, ישנם שני מינים, ערבה צריכה להיות ערבי נחל שגדלים בנחל. אומרת הגמרא, אבל ישנו מין נוסף, מין נוסף שמאוד מאוד דומה לערבה והוא פסול. מהו המין שדומה לערבה והוא פסול? אומרת הגמרא, המין הזה קוראים לו צפצפה, זה השם שלו. אומרת הגמרא, צפצפה פסולה. אומרת על זה הגמרא, מסכת סוכה, דף למד א'. איזו ערבה ואיזו היא צפצפה? ערבה, קנה שלה אדום ועלה שלה משוך ופי החלק. צפצפה, קנה שלה לבן ועלה שלה עגול ופי הדומה למגל. זה גם כן יכול לשמש לך כערבה, אבל היא פסולה, אף על פי שהיא נראית כמו ערבה, היא פסולה. למה היא פסולה? מה יש לה שהיא פסולה? אומר כאן רש"י, ופיה דומה למגל, אומר רש"י במקום. ובגימותיה הולכות ניחוחו, ולהם שני עוקצין, אחד מכאן ואחד מכאן כבגימת סכין. אומר החידושי ערים, העניין הזה שצפצפה נאסר לנו, כי הערבה מסמלת את הפה. הפה של האדם צריך להיות בחינה כזאת, לא לצפצף כל הזמן. האדם צריך לדעת לסגור את הפה שלו, ופחות לצפצף. אמר רבי שמשון רפאל הירש, שאדם לומד ניקוד, מה הניקוד הראשון שהוא לומד? קמץ, זה הניקוד הראשון. רק לאחר קמץ מלמדים אותו פתח. ללמד את הילד הקטן, הדבר הראשון שאתה צריך לדעת זה לסגור את הפה. דבר ראשון לקמוץ את הפה. השלב הבא זה לפתוח אותו. הערבה מסמלת את הפה. הצפצפה מסמלת את המצפצף כל הזמן בלי הפסקה. אבל זה הרבה יותר מעניין של צפצפה. הצפצפה, הוא אומר, גם נראה כמו מגל. מה זה מגל? מגל זה נראה כמו זה שקוצרים אותו. הוא נראה עם חוד בצדדים. אז למה זה משמש? יש לו פגימות כסכין, אומר רש"י, והוא דוקר את חברו כפיפיות חרב, הוא משתמש בפה שלו כמו מגל, כמו שמגל קוצר, גם הוא משתמש בזה לקצור אנשים. אומרת לנו הגמרא, ערבה צריכה להיות נחל שגדל על מים. מים פירושו של דבר חסד, להשתמש עם הפה, חכלילי, עיניים מיין ולבן שיניים מחלב, לדבר, לנחם את השני, להביא לו חסדים, שזה הפה. פה שנועד לצפצפה ונראה כמו עגול, והוא נראה כמגל כדי לדקור אחד את השני, זה פסול. מאיפה מביאים את הערבות? אומרת לנו הגמרא, היו יורדים למקום שנקרא מוצא, ומשם מביאים מורביות. שואלת הגמרא, איפה זה מוצא? אומרת הגמרא, ומה זה השם הזה מוצא? אומרת הגמרא, מוצא זה למצא מירושלים, מתחת לירושלים. ולמה נקרא שמה מוצא? איזה שם זה מוצא? אומרת הגמרא, המקום הזה, איידי דן מינפק מקרגה דמלכה קרי למוצא. אומרת הגמרא, מוצא קיבל פטור מתשלום מיסים. היות ופטרו אותו מתשלום מיסים, הוא נקרא מוצא מלשון מוצא מתשלום המיסים. אילת, אין מעם. אין מעם, לכן נקרא בשם מעם, כי פטרו אותו מהמיסים, זה השם שלו. למה נקרא שמו מוצא? אומרת הגמרא, כי הוא מוצא מתשלום המיסים. פלא מופלא, בא חתם סופר, מביא ספר שנקרא שיר מעון, ששואל, איך יכול להיות שהגמרא קוראת שם, קוראים שם של מקום אשר פטור מארנונה? הגמרא שואלת, ולמה קוראים לטבריה טבריה? שואלת הגמרא, אומרת הגמרא שהיא יושבת בטבורה של ארץ ישראל. שואל המדרש, ולמה קוראים לירושלים ירושלים? אומרת הגמרא, כי ירושלים זה חיבור של ירא ושלם, חיבור של שתי מילים. קוראים שם של עיר על שם פטור מארנונה? איפה שמעת דבר כזה? שם מקום בארץ ישראל, כי המקום הזה פטור מארנונה? קוראים למקום הזה, תשמע, קוראים לו אילת, משנים לו עכשיו את השם שלו. קוראים לו מעם מינוס, זה השם שלו. ולמה אני קורא שמו מעם מינוס? כיוון שאין שם מעם. מי קורא שם של עיר על שם פטור ממעם? איזה מין שם זה מוצא? פטור מתשלומי מיסים. כך שואל הספר שיר מעון, והחסם סופר מביא אותו. אומר החתם סופר תשובה, רבותיי, פלא מופלא, בשם השיר מעון. דמינפק מקרגה דמלכה. זה לא הפשט הוא שהמקום הזה פטור מהמיסים של המלך. אלא מה? אומר הספר שיר מעון. המיסים שאנחנו משלמים למלך כאן בעולם הזה, המלך הוא מלך מלכי המלכים.
והמיסים שאנחנו צריכים לשלם זה האיסורים שאדם עובד בעולם הזה. על זה הוא משלם מיסים. המיסים שאדם משלם זה האיסורים שלו. אם ככה הוא אומר, אשרי מי שאיסוריו באים עליו מן התורה. מאושר הבן אדם שהאיסורים שלו זה אדם שקם בארבע בבוקר כדי ללמוד תורה, והראש שלו תפוס בתורה, ואין לו חופש, אין לו יום ואין לו לילה, כי הוא לוקח על עצמו עוד ועוד שיעורי תורה, והוא עסוק כל הזמן בתוך התורה. אשרי מי שאיסוריו באים עליו מן התורה. הוא אומר לתלנו גמרא, אתה יודע מה זה מוצא? מוצא זה מקום שפטרו אותך ממיסים. איך אפשר לפטור אותך ממיסים? מה הפתרון שיש במוצא? במוצא גדלים ערבות על נחלי מים. ערבות של נחלי מים זה ערבות שיודעים לשמור את הפה שלהם. זה לא צפצפה שמצפצפת כל הזמן לשון הרע ודוקרת כמגל, אומר השיר מעון. במקום ששומרים על מוצא, שפתיך תשמור. אם שומרים על הפה, אין איסורים. אומר החופץ חיים, עיקר איסוריו של האדם בעולם הזה. הם באבון של לשון הרע. אז אדם ששומר על מוצא פיו, ומוציא מהפה שלו רק מילים שמשוחים כנחל, משוחים של נחל זה רומז לחסד. אדם ששומר על הפה שלו, ומביא להגוע על אדם רק דברים טובים, הוא מלבין שיניים לחברו, מספר רק דברים טובים, הפה שלו לא כמו צפצפה שמחודד כסכין, הוא לא נראה כמגל. אדם כזה פטור מהקרגה דמלכה, הוא פטור מן האיסורים, כי רוב איסוריו של האדם בעולם הזה, אומר החופץ חיים מאבון לשון הרע. אם ככה בסייעתא דשמיא, למדנו מה מונח בעניין הזה של הערבה. הערבה מסמלת לנו את עניין שמירת הלשון. היא מסמלת הערבה דומה לפה, לכן ערבה לוקחים אותה, צפצפה לא לוקחים אותה. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל להבין מה קורה ביום האחרון של חג הסוכות. אם אמרנו שחג הסוכות מסמל את עניין השלום, ופרוס עלינו סוכת שלומך, וחוץ מזה שזה מסמל את עניין השלום, יש לנו ארבע מינים שמסמלים את האחדות של כלל ישראל. יוצא שעיקר העבודה בראש השנה, ביום הכיפורים ובחג הסוכות, להגיע לשלמות של מה? להגיע בשלמות של מידות של בן אדם לחברו. רבותיי, אחד מסיעי עבודת יום הכיפורים, נכנס הכהן גדול לפני ולפנים. עם מה הוא נכנס? עם כף ומחתה ועלי הקטורת. שואלים חז"ל, בשביל מה הוא נכנס עם כף ומחתה? על מה מחפר את הקו והמחתה? אחד מהשיאים של עבודת יום הכיפורים. כל עיני עם ישראל נשואים אליו, יצא בשלום או לא יצא בשלום. על מה הוא נכנס, אומרים חז"ל. הקטורת באה לחפר על לבון לשון הרע. שואלת הגמרא, על לבון לשון הרע? שואלת הגמרא ביומה. על לבון לשון הרע? והרי הגמור אומרת במסכת ערכין, אומרת הגמרא, שמעיל של הכהן היה מחפר על לבון לשון הרע. למה? כי המעיל למטה היה לו פעמונים, והפעמונים האלה מצלצלים. אומרים חז"ל, יבוא דבר שבכל ויחפר על מעשה כל. אז איך אתה אומר לי שהקטורת ביום הכיפורים מחפרת? אומרת הגמרא, המעיל מחפר על לשון הרע שבכל. זה שאדם מדבר לשון הרע בכל. אבל יש לשון הרע שהוא בשקט, יש לשון הרע שהוא בחשאי, אז זה מחפר. הקטורת של ביום הכיפורים מחפרת על מה? על לשונורה. זה העבודה של יום הכיפורים, לפני ולפנים הוא מחפר. אומר המהר"ל, גם בבוקר היו מקטירים קטורת. אחר כך, מאוחר יותר, היה הכהן נכנס לפני ולפנים. אומר המהר"ל, הקטורת של הבוקר הייתה מחפרת על לבון לשון הרע. הקטורת לפני ולפנים היה מחפר על אבק לשון הרע. שהגמרא אומרת מסכת בו בקמה, בו בבאסרה, אומרת הגמרא בקוף סמכי. אין לך אחד בישראל שאין לו אבק לשון הרע. אומרת הגמרא, רובום בגזל. וכולם בלושנורא, שואלת מה, וכולם בלושנורא, אומרת אגב, לא בלושנורא, וכולם באבק לושנורא. אומר המהר"ל, לפני ולפנים הוא נכנס לכפר על אבק לשון הרע. אם ככה יוצא, שאם זה עיקר הכפרה של אבוידע סיוע עם הכיפורים, ואבון לשון הרע, בא אחרי זה חג הסוכות, ומה עושה? הוא פרוס עלינו סוכת שלומךו, הסוכה מאחדת אותנו. הוא פרוס עלינו סוכת שלומך, וחוץ מזה לוקחים ארבע מינים שמאחד את עם ישראל, לוקחים את ארבעת המינים וברכים עליהם בסוכה כדי לאחד את ארבעת המינים בסוכה. מגיע יום חביד הסערובו, מגיע היום האחרון של החג, לוקחים חמש בדי ערבה ומקים בהם על הקרקע חמש פעמים. למה? אומרים רבותינו, תשובה פשוטה, הפה מורכב מחמש יחידות. אמרנו שהגאון מבינה אומר שסוכה תובע רק מארבע מוצאות הפה. לשון אין שם.
אבל למעשה ישנם חמש מוצאות הפה. מי שאמר תפילה זקה בכניסת יום הכיפורים, אמרנו שהפה שנתת לנו יש בו חמש מוצאות כדי להשתמש בו בתורה, ואנחנו ניוולנו את הפה שלנו בדיבורים אסורים, כך אמרנו בתפילה זקה. חמש מוצאות הפה, מה הן? שיניים, שפתיים, חך, גרון ולשון. לוקחים חמש ערבות, שערבה מסמלת את הפה של האדם, ואומרים ריבונו של עולם, אם מגיע לנו על עוונות של לשונורה, מגיע לנו עונש, לוקחים את זה ומקים את זה בקרקע. למה בקרקע? כותב הקף החיים בשם ספר תולעת יעקב, להוריד הדינים עד לאפר, להוריד מעם ישראל את הדינים ולשחרר אותם מהדינים של עוון לשון הרע. כפור עשה קודש הקודושים נעשה בשביל עוון לשון הרע. מסיימים את היום הזה, יום חבית הסערובה. על מה זה מדבר? מדבר על ענייני הלשון. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין דבר נפלא. שואל הספר קונטרס לחג הסוכות, שואל שאלה נפלאה, הוא אומר, אני לא מבין. מה עכשיו פתאום באים לחפר על עוון לשון הרע? מה פתאום הדגש בחג הסוכות על עוון לשון הרע? הוא אומר דבר נפלא ביותר. ידוע לכולם, רק אתמול בשעה הזאת, שעתיים קודם, היינו בתפילת נעילה. בתפילת נעילה צעקנו לקדוש ברוך הוא, חותמנו בספר חיים, מבקשים חיים, חיים, חיים. אומר לנו שלמה המלך, אתה רוצה חיים? תדע לך דבר אחד, מוות וחיים ביד הלשון. המוות שלך והחיים שלך, הכל תלוי בלשון שלך. ביקשת אתמול חיים, הכל תלוי איך תדבר. בא חג הסוכות שהוא סמוך לעניין הזה של הימים הנוראים, באו ללמד אותנו. בראש השנה נברא האדם, ובשעה שהאדם נברא, אומרת התורה, ויהי אדם לנפש חיה, לרוח ממללה, הדיבור שלו, זה היה הדבר העיקרי. אומר המדרש בתהילים, מזמור קב, על הפסוק, ועם נברא יהלל יה, אומרים חז"ל במדרש, רבונון אמרי, אלו הדורות שהם מתים במעשיהם, ובאים ומתפללים לפניך בראש השנה וביום הכיפורים, ואתה בורא אותם בריאה חדשה, ומה עליהם לעשות? ליטול ולוויהם והדסיהם, ולהלל אותו, הווי עם נברא יהלל יה. אומר הספר קונטרס לחג הסוכות דבר נפלא, פירוש הדבר, שתחילת הבריאה החדשה מתחילה בראש השנה וביום הכיפורים, ובחג הסוכות מתחילים חיים חדשים. עיקר חיותו של האדם לרוח ממללה, וזה הזמן לתקן את הלשון. אומר לנו דוד המלך בתהילים, תצפנם בסוכה מריב לשונות. בקונטרס הזה הוא מביא דבר נפלא בשם הרב שדמי, באמת רעיון גאוני. כתוב במדרש דבר שהוא פלא, כולם מנסים לשבור את הראש לדעת מה המדרש מתכוון. והשם ברך את אברהם בכל זו סוכה. קדוש ברוך הוא ברך את אברהם בכל זו סוכה, כולם שואלים בכל זו סוכה, בכל יכול להיות גם ציצית, גם תפילין וגם שילוח הקן. איפה כתוב בבכל שזה סוכה? אומר הגאון מווילנה, והשם ברך את אברהם בכל זו סוכה, בכל זה ראשי תיבות של שלושת הפסוקים שיש בהם מצוות סוכה. בסוכות ישבו שבעת ימים, פסוק אחד, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות, למען ידעו דורותיכם, כי בסוכות הושבתי. הפסוק הזה מדבר על ישיבה בסוכה. יוצא שהשם ברך את אברהם בכל זו סוכה, איפה זה נאמר? בשלושת הפסוקים האלה. אומר הרב שדמי רעיון נפלא. ידוע, מה שמביא החוי וסלבובס, אומנם לא ידוע, אנשים רוצים לא לדעת מזה. אומר חוי וסלבובס, אדם שמדבר לשון הרע, אומר חובת הלבבות, המצוות שלו עוברות על מי שהוא סיפר לשון הרע, והעבירות של זה שהוא דיבר עליו מקבל אותן. אדם מגיע אחרי 120 שנה, פתאום מקבל בוכתות של עבירות, אומר של מי זה בכלל? הוא לא אדם, לא היה לו בחיים כאלה עבירות, אומר זה דיברת עליו, קיבלת את החבילות. איך מתפטרים מזה? איך מתפטרים? קיבלת חבילות שלו שלך לקחת את המצוות. אדם עושה תשובה, התשובה הזאת עוקרת ומחזירה לך את המצוות שלך, ומחזירה להוא את העוונות שלו. אומר הרב שדמי דבר נפלא, והשם ברך את אברהם בכל. אם אדם רוצה לקבל את בכל, הוא רוצה שיחזרו לו המצוות שלו בחזרה, ואת העבירות של ההוא להחזיר אותו בחזרה, יש רק דרך אחת. תצפנם בסוכה מריב לשונות. אם תיכנס לסוכה ותקבל על עצמך, כמו אומר המשנה ברורה, שלא לדבר לשון הרע ורכילות, והשם ברך את אברהם בכל, כל המצוות יכולים לחזור אליך. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל לסיים. סוכה כתובה בתורה סמך חפי, סוכה סמך חפי זה גימטריה 85, 85 זה אותו גימטריה של פה. לומר לך שסוכה
תפקידה שתשמור על הפה. זה העניין של סוכה. אומר לך דוד המלך, תצפנם בסוכה מריב לשונות. זהו העניין. עם אלה הדברים, רבותיי, גמרנו את ההקדמה, אפשר להתחיל את השיעור. שימו לב למה אנחנו הולכים עכשיו להגיע. אני הולך לומר יסוד שלא מצאתי אותו כתוב, ואם לא מצאתי אותו כתוב, אתם יכולים לקחת אותו בערבון מוגבל, אבל אני חושב שהוא אמת לאמיתה. זה נראה יותר מדי טוב בשביל שלא יראה אמת, ולכן עדיין לא נכתב ועדיין לא נאמר, אז אני פוחד לומר אותו. אני תמיד אוהב להביא מקור, אבל מה אני אעשה? חיפשתי בשבוע האחרון מקורות לעניין, לא מצאתי. אני אביא לכם את כל מה שמצאתי, ואני רק עושה את, אני רק תפרתי אותם ביחד, יותר מזה לא עשיתי שום דבר, ותראו עד כמה הדברים יפים. עד עכשיו דיברנו סוכת שלום, ארבעה מינים שלום, הכל שלום, מאחד, שלום, אהרון הכהן, הכל בסדר גמור. בא רבינו בחיי פרשס אמור, אומר רבינו בחיי, דעו לכם, שארבעת המינים שאתה נוטל בחג הסוכות, בא לכפר על חטאו של אדם הראשון. אדם הראשון, לפני 5776 שנה, באלף בתשרי, הלך אדם הראשון ואכל מעץ הדעת. עץ הדעת מביאה גמרא במסכת סנהדרין, דף עין, מביאה גמרא במסכת ברכות, שלוש דעות מה היה עץ. אחד אמר חיטה היה, אחד אמר גפן היה, אחד אמר תאנה היה. זה כתוב בגמרא, במדרש, בראשית רבה, אומר המדרש, דעה נוספת, אתרוג היה. אתרוג היה. תאווה הוא לעיניים, רגיג הוא לעיניים, אתרוג. אתרוג היה. אומר רבינו בחיי, אני מקריא את הדברים שלו. ונצטווינו ליטול את הלולב, לחפר על קלקולו של אבינו הראשון שהיה בזמן הזה. נצטווינו לקחת ארבע מינים לחפר על חטאו של אבינו הראשון. ממשיך רבינו בחיי. מוליך ומביא למי שהרוחות שלו, מעלה ומוריד למי שהשמיים והארץ שלו, ובזה נתעורר על הייחוד. לפי שקצץ אבינו הראשון וחטא באתרוג לבדו, אין אנו מביאים את האתרוג לבדו, אלא נביאהו עם שער הפרי ליחדו על כולם וכולו עם אמו, ובזה אנחנו מתקלים את אשר עבטו ומרצים בו המקום. אומר רבינו בחיי, מרבותינו הראשונים כמלאכים, לוקחים ארבע מינים ומנענעי אותם לחפר על מה? על חטאו של אדם הראשון. איך זה מסתדר? אם זה התאנה זה לא מסתדר, אם זה גפן זה לא מסתדר. למאן דאמר אתרוג היה, יביא אתרוג ויחפר על מעשה אתרוג. איך יכול להיות שמביאים אתרוג ומחפרים על אתרוג? הרי לא יכול להיות, אין קטגור נעשה סנגור, אלא מה התשובה? הוא אומר, ברעתם יסמכו מלך, אצל הקדוש ברוך הוא יש דבר כזה. טוב, ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברים. שואל רבינו בחיי, חטאו באתרוג, אז בשביל מה אתה מביא את כל הפרחים? ערבות, הדסים, לולב, בשביל מה זה בא? הוא לא חטא לא בלולב ולא בהדסים ולא בערבות. אומר רבנו מחיי, אדם רוצה להתפייס עם החבר שלו, מה עושה? מה הוא עושה? שולח לו פרחים, לא? שולח לו פרחים. אז אתה מביא את החטא, זה האתרוג, ואתה מצרף אל הפרחים. למה דווקא הפרחים האלה? בשביל זה לקרוא מדרשים, שהפרחים האלה מושגחים באופן אישי על ידי הקדוש ברוך הוא. אז לכן מביאים אותם. יפה, אז הכל בסדר גמור. חטא באתרוג, מביאים אתרוג לפייס. בא הספר בית אפרים וכותב כך, וראיתי בספר לב אריה שכתב על מה שאמרו חזל, עץ הדעת שאדם חל מנו, אדם הראשון, אתרוג היה, ואכילתו היה האבון הראשון בבריאה, ולזה רמז, ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר. מה אומרים חזל? למה קוראים לזה יום הראשון? שואלים חזל, דרי 15 בחודש, למה קוראים לזה ראשון? הבאנו את ההדרשה של חזל, ולקחתם לכם ביום הראשון, ראשון לחשבון אבונות. אמרנו שעד עכשיו הקדוש ברוך הוא לא סופר אבונות. למה לא סופר אבונות? כי זה עשוי בסוכתו, וזה בלולבו, אין זמן לעשות עבירות. אומר הספר לב אריה, פשוט מאוד, ולקחתם לכם ביום הראשון, ראשון לחשבון. הראשון שעשה עבירה היה אדם הראשון. ולקחתם לכם ביום הראשון, ראשון לחשבון אבונות, זה האדם הראשון שעבר את העבירה הראשונה. אז תיקחו לכם ביום הראשון, מה תיקחו? פרי עץ הדר, לכפר על מה שחטא אבינו הראשון ביום ראש השנה. עד כאן דברים נפלאים. אבל ביום השלישי האדמה שוקם לציבור, היה חטא בעולם לפני היום. ולכן מה? היה חטא בעולם כבר ביום. אבל האדמה, האדמה זה לא אדם.
האדמה, אדם יש לו שכל, האדמה אין שכל. אז אם האדם יש לו שכל, אז הוא צריך לעשות מה שאומרים לו. אם האדם עשה חשבון שכך יהיה לו יותר כדאי לעבור את העבירה, אז החשבון הראשון שעשה האדם הראשון הוא אדם עם שכל. אתה תובע אדם עם שכל על מה שהוא עשה, לא? את האדמה, אחרי שכבר נתקלה לאדם, אז כבר נתנו גם לאדמה את העונש שלה. בספר עיר מקלט כתב, בדלת מינים רומזים, לדלת אותיות דשמה קדישה, לתקן אבון הראשון שפגם אדם הראשון. והוא פרי הצדר, טעם העץ וטעם הפרי שווה, יתוקן החטא הוא. וזה מה שאמר ראשון לחשבון אבונות, אותו אבון של אדם הראשון. רבותיי, למדנו כאן כלל. שארבעת המינים באים לחפר על חטאו של אבינו הראשון. חטא באתרוג, מביאים אתרוג, והאתרוג הוא לא שינה מציוויו של הקדוש ברוך הוא, שנאמר, לקחתם לכם פרי עץ הדר, טעם פריו ועצו שווה, אומרת הגמרא, יביאו את האתרוג ויחפרו על חטא באדם הראשון. בספר פונים יופויס, בפרשה סמור, הוא לוקח שלא רק האתרוג מחפר על חטאו של אבינו הראשון. לא רק האתרוג. כותב לנו רבינו בחיה, האתרוג מחפר. אז למה אתה מביא את הדברים האחרים? פרחים? אומר, מה פתאום? כל דבר מחפר על חטא אדם הראשון. אני מקריא לכם, מביא פסוק בספר משלי. אומר לנו שלמה המלך, כתוב בפסוק, איפה הפסוק שהוא מביא כאן? ואור החיים למעלה למשכיל. זה הפסוק שהוא מביא כאן, על זה הוא מדבר. אור החיים למעלה למשכיל, פסוק בספר משלי. יש לפרש, כי ארבעת המינים נרמזים באור החיים. כי חיים הם כמספר הדס. אחד יותר או אחד פחות, כידוע לכולם, זה לא משנה בגימטריה. תמיד גימטריה, אם היא בסביבה, אחד פחות, אחד יותר לא מחשיבים. חיים כמה זה? 68. הדס כמה זה? 69. ולולף כמה זה? 68. אז זה מתאים לחיים. ואורח הוא כמספר רשתת, כמספר הדר, שהוא אתרוג. ואורח חיים מספרו 277, כמספר ערבה. ועניין זה כי אמרו חזר כי עץ הדעת הוא אתרוג, שעל ידו נטרד מגן עדן. דכתיב פן ישלח ידו ולקח גם עץ החיים, וכתיב לשמור את דרך עץ החיים, ותיקונו יזכה לאורח חיים. ושמעתי רמז, זה מה שכתוב, אמר דוד המלך, אל תבואני רגל גאווה שראשי תיבות אתרוג. ועל זה אמר, ויד רשעים אל תנידני, דיינו שלא יצטרך להיות נטרד בארץ נוט קדמת עדן, שם גלה אביו שגורש מגן עדן, ויד רשעים הוא לשון מקום רשעים, ויש רמז בכל ארבעת המינים לתקן חטא הדעת, כי עץ הדעת טוב הרע כשתסביר מספר רע מעץ הדעת, אם תפחיד את המילה רע מעץ הדעת, יישאר מספר עץ הדר, שהוא נחל שהוא טוב ולא רע כלל, והוא מספר ערבי נחל, כמספר עץ הדר עם הכולל, וכן מספר עץ אבות עם הכולל כמספר עץ הדעת. והוא שאמרו הראשונים, שעץ אבות הוא רמז לגימל אבות, כי עץ הוא מספר אברהם, יצחק ויעקב עם הכולל, וכידוע שהוא תיקון עץ הדעת. ההדסים יש להם שלוש אבות, שלוש בדי אבות, נכון? כתוב, הוא לקחתם לכם פרי עץ הדר, כפות מרים וענף עץ אבות וערבי נחל. ענף עץ אבות לוקחים שלוש בדים של הדסים. אז אמנם שם כתוב אבות בעין, אבל הוא אומר האבות רומזים לשלושת האבות. למה? לפי ששלושת האבות תקנו את חטא עץ הדעת. איפה שלושת האבות תקנו את חטא הדעת? אז זה הוא לא אומר, אבל רב צודק מסביר את זה. בפוסט פרשת וייצא, אומר רב צודק. כתוב וייצא יעקב עם בר שבע וילך חרנה, אומר רש"י במקום, כיוון שיצא יעקב אבינו מחרן, מה קרה? פנה הודעה. פנה זיווה, פנה הדרה, שואל רבי צדוק מלובלין, אני לא מבין. כשאברהם יצא מארץ ישראל והלך למצרים, לא כתוב, ויצא אברהם יצא למצרים, לא כתוב, פנה הודה, פנה זיווה, פנה הדרה. מה קרה אצל יעקב אבינו? אומר רב צודק הכהן בפרשת וייצא, כתוב בזויר, שהאבות הקדושים כל אחד תיקן חלק מחטא אדם הראשון. מה היה חלק אדם הראשון? אומר הזויר בחטא אדם הראשון, חוץ מאכילה מעץ הדעת, מה היה? היה אבוי דזורי, גילו הרע, שפיכו סדומים. אברהם תיקן עניין של עבודה זרה. איפה הוא תיקן? הוא תיקן עניין של עבודה זרה על ידי שהוא שלח לתוך כבשן האש, ופסילי אלוהים תשרפון באש. יצחק אבינו בעקדה תיקן את העניין של לא תרצח, את העניין של שפיכו סדומים. איפה? פשט את צווארו להישחט על המזבח, בזה הוא תיקן את זה. יעקב תיקן מה? תיקן עניין של גילוי עריות. למה? יעקב בגיל 84 אומר כוחי וראשית אוני מיתתו שלמה, בזה הוא תיקן. יוצא שהאבות הקדושים תיקנו חטא אדם הראשון.
לכן כשיצא יעקב אבינו מארץ ישראל, הוא כבר השלים את התיקון. אם הוא השלים את התיקון, פירוש הדבר שחזר לו היופי של אדם הראשון, אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא דף נ"ח. כשרבי בנה הלך לציין מערות קבורה, יצא בת קול ואמרה לו, בדמות דיוקני הסתכלת, בדיוקני עצמה לא תסתכל, שלא תעיד להסתכל באדם הראשון. בדמות דיוקני הסתכלת, שואלת הגמרא, מי זה דמות דיוקנו? אומרת הגמרא, זה יעקב אבינו. דשופרי דיעקב, מן שופרי דאדם הראשון. יוצא שיעקב אבינו חזר ליופי של אדם הראשון לפני החטא. אז הוא תיקן, אברהם תיקן, יצחק תיקן, יעקב תיקן. כשהוא יצא מארץ ישראל, אומר רש"י, פנה הודעה, פנה זיווה, פנה הדרה, כי זה שלושת התיקונים. אומר הארי הקדוש, לכן קבורים האבות הקדושים קבורים בחברון, למה הם לא קבורים בירושלים כמו דוד המלך? אומר הארי הקדוש, פשוט מאוד, כי האבות השלימו את התיקון של האדם הראשון, והאדם הראשון גרם מוות לעולם, ומי שהורג נפש בשגגה, איפה צריך להיות קבור? בעיר מקלט. וחברון, אומרת הגמרא במסכת מכות, היא נחשבת כעיר מקלט, לכן קבור שם אדם הראשון, והאבות שהשלימו את התיקון שלו, גם הם קבורים לידו. אומר לנו כאן, ענף עצבות, זה האבות הקדושים שתקנו את החטא של אדם הראשון. וכן כפות מרים, כי תמר מספר עץ הדעת עם הכולל, הרי שדלת מינים אלו רומזים לתיקון חטא עץ הדעת. אז רבותיי, לא רק אתרוג, כמו שאומר לנו רבינו בחיי, בא לנו כאן הספר ואומר לך פשוט מאוד, אומר לך פונים יופי, דע לך, כל ארבעת המינים באים לחפר על חטא אדם הראשון. רבותיי, אם אלה הדברים ברשותכם, תרשו לי לומר יסוד נפלא, ואני חושב שהוא אמת לאמיתה. אם אנחנו נאריך היום, תסלחו לי, כיוון ששבוע הבא יש לכם חופש, אז תרשו לי לתת לכם מה שנקרא, נמלא לכם את המסברים גם על חשבון שבוע הבא, כי שבוע הבא חול המועד, אז בעזרת השם יש מלא שיעורים מהבוקר עד הלילה, וכולם נמצאים מהבוקר עד הלילה, אני לא רוצה להטריח גם בשעות כאלה עוד שיעורים. מהבוקר עד הלילה יש שיעורים, החל מתשע בבוקר, בכל מקום בעיר, יש ברוך השם שיעורים בשפע, שבוע הבא יהיה חופש. אבל אני רוצה משהו אחד קצר. הפרק הרביעי במסכת סוכה, איזה פרק זה? הפרק, סליחה, לא הפרק הרביעי. איזה פרק זה? פרק שלישי, אני חושב, אה? פרק שלישי. מה הפרק השלישי? לולב הגזול. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם, למה אין פרק מצה גזולה? למה אין פרק תפילין גזולות? אה? מותר להשתמש עם תפילין גזולות? אה? אני שואל, מותר להשתמש עם תפילין גזולות? תפילין זה גדל שגודל בבית הכנסת. אנשים הולכים וכותפים את זה. מי שרוצה לכתוב, זה לא משנה לו אם זה עץ או בימה. הוא סוחב מה שהוא רוצה. הלכה בשולחן ארוך. קפה י"ב. מותר לברך על תפילין שאולים ולא על גזולים. אדם גזל תפילין, אל תברך, אין זה מברך, אלא מן העץ. אין לך מה לברך. אומר המשנה ברורה בשם המוגן אברום, למה לא? כי זה מצווה הבאה בעבירה. אתה לא יכול לקחת מצווה גנובה, זה מצווה הבאה בעבירה. זה דבר פשוט, לא צריך על זה שיכתבו לך לולב הגזול. כל דבר שאתה לוקח אותו, אסור. נכון שיש דבר מיוחד בארבעת המינים, כתוב ולקחתם לכם, זה נכון. אבל כל דבר גזול, גם אם לא כתוב לכם. הלכת, גנבת מאיזה חנות אחת, קילו מצות, ריחיים, עבודת יד, גנבת אותם, ועשית מסובין, שכבת ככה כמו, עשית מסובין עם זה, דחפת בתוך הפה, וירחת על אכילת מצה, אין זה מברך אלא מן העץ, ולא יצאת ידי חובה, כי אכלת דבר גנוב. אז מה זה משנה לך, מה גנבת? דולה וגוזל, שלא תשתמש בארבע מינים, זה גזול. או, תשמעו, חז"ל, חששו, אולי אנחנו לא נבין. לא נבין מה זה לולה וגוזל. אז בואו נקרא מדרש, פרשה סמואל, כמה יפה, מדרש נהדר בפרשה סמואל. אומר המדרש, אני מקריא לכם פרשה סמואל, פרשה י"ז, פרשה י"ח, ולקחתם לכם, תני רבי חייא אומר במקח ולא בגזל, במקח ולא בחינם, להוציא את השאול או להוציא את הגזול. משל למה הדבר דומה? אתם יכולים להסביר לי מה צריך משלים? למה צריך משל? אם יש דבר שאתה לא מבין אותו, אומר בוא אני אסביר לך משל, כי אתה לא קולט.
אתה לא מבין מה זה לולב הגזול? אתה לא מבין? לולב הגזול זה יש לי בגינה, אני גר בווילה, וגדלים שם תמרים נקבות, ועליתי למעלה, ואמרתי, אבל הבית הזה כבר קוקוריקו, יש שם רק פיליפיני, לקחתי סולם, עליתי למעלה, חתכתי, ולקחתי אותו, והוא ארוך, והוא נפלא, והוא סגור בלי קורה, ועולה במקום 250 שקל, עלה לי שעליתי על סולם. מה הפרוצדורה הגדולה להבין מה זה לולב הגזול? צריך להגיד משל, אתה לא יודע מה זה גזול. מה? אתה לא יודע מה זה גזול? משל למה הדבר דומה? לשליח של מלך, שהלך לגבות בעיר, הגיע מה שנקרא יחידת ההוצאה לפועל. הוצאה לפועל. הגיע מטעם הזה, מגיע מטעם המשטרה, יש לו אישור מהמלך, הוא אומר, יש לו כאן סמל, הוצאה לפועל, הוא בא לבתי, הוא אומר, לא, לא שילמת, תביא בבקשה 15,000 שקל, אם לא, אני סוגר לך את החנות, מחרים הטנדר בחוץ, לוקח את כל הנעליים מהחנות. הוא בא, אומר, 5 דקות, ניגש, אומר, תן לי 15,000 שקל, נותן לו 15,000 שקל, שם בתיק, שולם, הולך הלאה. החנות הבא, אומר, רשמת, לא שילמת ביטוח לאומי, אתה לא זה, לוקח את כל החנות עם הפיצוחים, מעמיס באוטו, לא יש לך גרוש. אתה נותן עכשיו 7,800 שקל, חכה רגע, נותן הכסף, רבו. עובר ככה כל רבי עקיבא, ממלא התיק שלו, חוזר הביתה, 200-300,000 שקל. נוסע הביתה, כן, במחר הוא מפקיד את זה בבנק. יופי. הלך לגבות בעיר, מי שגבה, תיק מלא, שיש בערב, הוא אומר, יש לו בוכתה, שוכתה ויחתה. התיק מלא, מצאו עירוני אחד, גזלן, פוגש אותו אחד, שודד מזוין, פוגש אותו עם תיק מלא, שבע בערב, הוא יודע שהוא כבר עובר על כל רבי עקיבא, תפס אותו בצד, לקח את כל התיק עם הקבלות ושחרר אותו. לא, קיבל 300,000 שקל, הולך הביתה. חלפו ימים, הגזלן הזה היה לו משפט אצל המלך. חלפו ימים, חודש, חודשיים, שלושה, היה לו משפט. טוב, הלך אצל השלטון. הוא מחפש מישהו שילמד עליו סנגוריה. לא מוצא, אין מי שילמד עליו סנגוריה. פתאום הוא פוגש את ההוא, את מהגבייה, איך קוראים לו, מההוצאה לפועל. שואל אותו, מה אתה עושה פה, גנב? הוא אומר לו, אל תשאל, הוא אומר, יש לי פה דין על חשבון ישן, יצא למלך, הוא אומר, אתה יודע מה, אני מחפש מישהו שילמד על סנגוריה, אולי אתה מכיר מישהו של כמה לירות, הוא אומר, שילמד על סנגוריה, כך הוא שואל את זה שהוא גנב ממנו את הכסף. הוא אומר לו, אין בעיה, אם תחזיר לי בחזרה מה שגנבת ממני, אני אלמד עליך סנגוריה. תחזיר הכסף, אני אהיה הסנגור שלך. בסדר גמור, הוא אומר, שמה כל הכסף. מאז חלפה שנה כבר בזבזתי חלק. אבל אני יכול לתת לך, נשאר שם איזה 120,000 שקל, אני יכול לתת, אומר, תמיד, 120,000 שקל טוב. החזיר לו את ה-120,000 שקל, אומר, מחר, אני אלמד עליך סנגוריה. טוב, הגיע לדין, שואל אותו השלטון, יש לך מי שילמד עליך זכות? אומר, כן, איש פלוני, זה מהגבייה, הוצאה לפועל, ויקטור. אמר לו השלטון, אדוני ויקטור, אתה באת להעיד עליו זכות? אומר, כן. מה יש לך ללמד עליו זכות? מרי. הוא פונה למלך, אומר, אדוני, מורי, אומר לך דברים שעשה הברנש הזה. אתה יודע מה עשה? שהלכתי בדרך לגבות בעיר פלוני, עמד עליי בדרך וקיפחני ונטל כל מה שיש לי. אתה רואה את העבריין הזה? זה גנב מני את כל התיק. מה שאתה רואה פה, 120,000 שקל, זה מה שנשאר אחרי שהחזיר לי, כדי שאלמד עליו זכות. עמדים כולם בבית משפט ואומרים, אוי לא, שנעשה נעשה סנגורו כתרוגו. הסנגור שלו עם הקטרג הכי גדול. הוא שכר אותו כדי שילמד עליו זכויות, והוא מזמד עליו חובות, אוי לו. כך, אין אדם מישראל צריך להלל בלולב גזול, אלא אם כן קונה אותו בלבים שנאמרו לקחתם לכם. אלה דברי התנחומה. ברבא הוא מוסיף על זה עוד קטע אחד. אומר הרבא עוד דבר אחד, מאוד מעניין, תוספת מעניינת. אומר הרבא בתוספת שלו, ומלאכי השרת מה אומרים? כך, אדם לוקח לולב לזכות בו. אם היה גזול, צובח לפני הקדוש ברוך הוא ואומר, גזול אני, חמוס אני, ומלאכי השרת אומרים לו, אוי לזה שנעשה סנגורו כתרוגו. לא פחות ולא יותר, מלאכי השרת צובחים, הלולב צובח. רבותה, אני לא מבין. נעשה סנגורו כתרוגו. איזה סנגור זה הלולב? סנגור על מה? יום הדין נגמר כבר אתמול. אמרנו וחותמנו. נחתם הדין כבר. מה זה נעשה סנגורו כתרוגו? תגידו לי, איזה סנגורו כתרוגו? על מה אתה מדבר איתי? חוץ מזה, למה אתה מדבר רק על לולב? כל דבר. אתה מניח תפילין, צועקים מלאכי השרת, אוי,
לזה שסנגורו הפך להיות קטרוגו, התפילין שהוא לובש גנוב, המצה שהוא אוכל גם זה גנוב. למה נאמר רק באדם שגנב לולב, גנב ערבות, גנב אתרוג, ואומרים לה, זה נעשה סנגורו קטרוגו, מה קרה? רבותיי, אני רוצה לומר יסוד, לא ראיתי אותו כתוב ולכן תיקחו אותו ברבון מוגבל. אם אומר לנו רבינו בחיי, שארבעת המינים, אומר לנו רבינו בחיי, באים לחפר על חטאו של אבינו הראשון, לוקחים לולב שהוא אכל, אתרוג שהוא אכל מעץ הדעת, ומחפרים באתרוג לחפר על מה שהוא עשה באכילה מעץ הדעת. ולמה מביאים את שלושת המינים הנוספים? אומר רבינו בחיי, כדי להביא פרחים ביחד עם זה. אומר בעל אף, לא אלו, כל הארבע מינים באים לחפר על עץ הדעת. גימטריה פה, גימטריה שם, הכל מחפר, אור החיים למעלה למסקיל זה חיים, הכל מחפר על ארבע, אני אענה לכם את האדם הראשון. רבותיי, אם אלה הדברים, תרשו לי לומר דבר נפלא. בפרשס נוסוי, קראנו, מתי קראנו? שבת, הסמוכה לחג השבועות. אומרת התורה, צו את בני ישראל וישלחו מן המחנה, כל צרוע וכל זב וכל טמא לנפש. מזכר עד נקבה תשלחו אל מחוץ למחנה. מיד אחרי זה, פסוק אחד אחרי זה, אומרת התורה, דבר אל בני ישראל איש או אישה, כי יעשו מכל חטאות האדם לימול מעל בהשם, ואשמה הנפש ההיא. בא בעל הטורים במקום, ושואל שאלה, מה הקשר? בין שלושה טמאים ששולחים מתוך המחנה, כל צרוע וכל זב וכל טמא לנפש, והדבר הנוסף, זה העניין הוא, שאיש כי ימול מעל בהשם, וצריך להתוודות ולהשיב את הגזרה בגזל הגר. מה החיבור של שניהם? אומר הספר רבינו הבעל הטורים במקום. מדובר כאן בחטאו של אדם הראשון. מה מדובר? וישלחו מן המחנה כל צרוע זה הנחש, שדיבר לו שנורא על הקדוש ברוך הוא וקיבל צרעת. וכל זב זו האישה, שבגלל שאכלה מעץ הדעת קיבלה זיווה. וכל טמא לנפש זה האדם שבגלל שאכל מעץ הדעת קיבל עונש מוות. מחובר שלושה ביחד, תשלחו מן המחנה. את מי גירשו מגן עדן? גירשו מגן עדן את האדם ואת חווה ואת הנחש כיוון שאכלו מעץ הדעת. וסמיך לי, מה סמוך לזה? איש או אישה, מה כתוב בפסוק? דבר על בני ישראל. איש או אישה כי יעשו מכל חטאות האדם לימול מעל בהשם. מה זה לימול מעל באדם? אומר הזה האלשך הקדוש בספרו שני לוחות הברית, חטאו של אדם הראשון התחיל בלימול מעל. זה החטא הראשון. למה? הקדוש ברוך הוא אומר לו, מכל עץ הגן אכול תאכל, ומעץ הגן הטוב הרע לא תאכל ממנו. כשאדם הראשון לקח את העץ הזה ואכל, על מה הוא עבר הדבר הראשון? גזל, זה לא שלך, אני לא הרשיתי לך לגעת בזה. מה אתה נוגע בזה? למה אתה מכניס את זה לפה? אומר על שך הקדוש וכתוב בגמרא שכל האוכל בלי ברכה כאילו מעל, כך אומרת הגמרא. אדם שאוכל בלי ברכה כאילו מעל. יוצא שהחטא הראשון מה היה? גזל. מאיפה בא הגזל? איך התחיל הגזל? מי שכנע את אדם ואת חווה שאין כאן גזל? מי? הנחש. איך הוא שכנע אותם? איך שוכנע אותם? הוא אמר לחווה, את יודעת למה הקדוש ברוך הוא לא מרשה לאכול מעץ הדעת? את יודעת למה? כי כל אומן שונא בני אומנותו. כי הקדוש ברוך הוא הגיע לכאן ומצא עץ ואכל מהעץ. אז היות והקדוש ברוך הוא מצא עץ ואכל מן העץ, אז הוא לא רוצה שיהיה לו קונקורנציה. הוא לא רוצה קונקורנציה, לכן הוא לא מרשה לכם לאכול מן העץ. איך קוראים לזה חזל למה שהוא אמר? איך קוראים לזה? לשון הרע. אומר המדרש בפרשת מצורע, מיד הקדוש ברוך הוא שם בו חברבורות. לנחש יש חברבורות על הגב. למה? אומר המדרש, זו צרעת של נחש. אז העבירה הראשונה של האדם, מה הייתה? גזל. והעבירה הראשונה שממנה התחיל, הנחש לחטאתי את האדם. איפה התחילה? מעניין של לשון הרע.
אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא נוכל להבין טוב מאוד. אם אומר לנו רבינו בחיי שצריך לקחת אתרוג ביחד עם שאר המינים לכפר על חטאו של אבינו הראשון, אם אומר לנו בעל אף לוה שכל ארבעת המינים באים לכפר על חטאו של אדם הראשון, אם ככה חטאו של אדם הראשון במה התחיל? בגזל. אומרים חז"ל, בא סנגור ואומר לו, אתה גזל? סנגורו נעשה כתרוגו. הרי כל מה שאני מביא ארבעת המינים בחג הסוכות, למה? לכפר על חטאו של אבינו הראשון. אז איך אתה יכול לבוא ולהביא גזל, ועם זה לכפר על חטאו של אבינו הראשון? אם ככה יוצא שבמצווה הזאת, תפילין זה לא כפרה על חטא אדם הראשון. מצה זה לא כפרה על חטא אדם הראשון. שופר או כל מצווה אחרת, זה לא כפרה. היות והמצווה הזאת של ארבעת המינים באים לכפר על חטאו של אבינו הראשון, אומרים חז"ל, משל למה הדבר דומה? שלא יעשה סנגורו כתרוגו. אתה לוקח ארבע מינים כדי לכפר על חטאו של אדם הראשון, מה היה החטא? גזל! ואתה משתמש בגזל? שלא יעשה סנגורו כתרוגו, לזה מתכוון המדרש. רבותיי, אם אלה הדברים, בסייעתא דשמיא נוכל להבין טוב מאוד. פרשת נשא, כותב האלשיך הקדוש, במה עוסקת? עוסקת ביום הראשון שבו החלו הקורבנות להיות במשכן. ויהי המקריב ביום הראשון נחשון בן עמינדב למטה יהודה. זה המקריב ביום הראשון. שואל המדרש, למה כתוב ויהי המקריב ביום הראשון? למה יום הראשון? אומר המדרש, היום הראשון זה כפרה על עניין בניית העולם מחדש. למה? לפי שמתחילה רצה הקדוש ברוך הוא להשרות את שכינתו בתחתונים. אדם הראשון חטא, סילק את השכינה שלו. וככה כל אחד שחטא, סילק את השכינה שלו עוד יותר. מתי חזר העולם לתיקונו? ביום ראש חודש ניסן. שנאמר ויהי המקריב ביום הראשון נחשון בן עמינדב. אם כתוב ביום הראשון יום אחד, אז איך להיות כתוב ביום השני לבריאה? יום שניים. אם כתוב ביום השני, יום שני, איך להיות כתוב ביום הראשון? יום ראשון. למה כתוב יום אחד? אומרים חז"ל שעד שהקדוש ברוך הוא לא ישרה את שכינתו, אין יום אחד. מתי נהיה יום אחד? ביום הקרבת הנשיאים, ביום שנחנך המשכן ראש חודש ניסן, זה היום שנחנך העולם מחדש, והיה המקריא ביום הראשון נחשון בן עמינדב. רבותיי, יוצא, אומר הקליוקור בפרשת ויקל, העולם היה מושלם, בא האדם הראשון וקלקל אותו. העולם תוקן מחדש מתי? במעמד הר סיני. אני אמרתי, אלוקים אתם ובלי עניון חולכם, במתן תורה, התקיים העולם מחדש. כמה זמן החזיק העולם החדש? 40 יום. אחרי 40 יום עשו את העגל. חזר העולם בחזרה למצב של החטא. מתי הוא תוקן והוא עמד מחדש, אומר הפקליוקור פרשת קודי? ביום חנוכת המשכן שוב עמד עומד חדש. יוצא שתחילת בריאת העולם מחדש היה בראש חודש ניסן. אומר השלה הקדוש, העולם נחרב, מתחילים בעשיית המשכן עולם חדש. העולם החדש שנפרא, האדם הראשון של אותו עולם חדש שנפרא, העולם החדש שנבנה קוראים לו אהרון הכהן. הוא האדם הראשון שהתחיל לעבוד. לכן בשעה שחלשה דעתו של אהרון, אז זה שלא היה הוא בקורבנות הנשיאים, לא הוא ולא שבטו, הקדוש ברוך הוא ניחם אותו. במה הוא ניחם אותו? שלך גדולה משלהם, שמה? שאתה מדליק ומיטיב את הנרות. שואל השלה הקדוש, איזה נחמה זאת, מה הוא ניחם אותו? בהדלקת הנרות, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה בחינת אדם הראשון של הראשון לבריאה. מה הראשון לבריאה? ויאמר אלוקים יהי אור, זה תחילת הבריאה. המנורה שאתה מדליק במשכן ביום הזה, זה התחלה של הבריאה. ומה אמר לו? ביום הזה, כה תברכו את בני ישראל. כה, כותב השלה הקדוש, גימטריה 25. יהי אור, גם כן 25. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה מתחיל את הבריאה בחדש. כה תברכו, חפי באלול, אומר השלה הקדוש, הוא יום תחילת בריאת העולם. במשכן שאתה מתחיל לשרת בו, אתה תחילת הבריאה. אם ככה רבותיי, אני חושב שיש לנו כאן פאזל מושלם. אם אהרון הכהן הוא תחילת הבריאה בראש חודש ניסן, מתי התחילו לעשות את המשכן? המשכן התחיל להיברות מתי? בתדווה בחודש תשרי.
זאת אומרת, תחילת בריאת המשכן היה בתתווה בחודש תשרי. המשכן התחיל להוות לבריאה חדשה על ידי אהרון הכהן. ענני הכבוד שהקיפו את עם ישראל הם זכר לענני הכבוד של אהרון הכהן. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין דבר נפלא. באה פרשת נשוא שעוסקת בתחילת הבריאה המחודשת של המשכן. והיא המקריב ביום הראשון, והיא ביום חנוכה סמישקון. חנוכת המשכן זה היום שבו הקריב המקריב הראשון. מה הפרשה שמדברת קודם? באה תורה ומזהירה אותך. תשלחו מן המחנה. כל צרוע זה לא שנור, זה הנחש. שהביא זיבה והביא מוות. ומיד אחרי זה אומרת התורה, הדבר הבא. אומרת התורה, תדע לך שאדם צריך להיזהר ממה? דבר אל בני ישראל. איש או אישה אשר יעשו מכל חטות האדם. מה זה האדם? חטא אדם הראשון. מה הוא עשה? למעול מעל בהשם. העבירה הראשונה שעבר אדם הראשון זה גזל. זה העבודה הראשונה שלו. אומרת הגמרא, רובם בגזל, מיעוטם בארייס, וכולם באבק לא שנורא. חג הסוכות הוא חג שמחפר. אמרנו, מחפר על אבון לשון הרע, תתפנם בסוכה מריב לשונות. לא שנורא זה אבון הראשון של הנחש. לא שנורא עושה פירוד. באה הסוכה ועושה חיבור כנגד מה שעשה הנחש. ארבע מינים באים לחפר על מה? באים לחפר על כפרת אכילת אדם הראשון מעץ הדעת. אומרים חז"ל, לולו וגוזול. תיזהר שזה לא יהיה גזול. למה? אם זה יהיה גזול, סנגורו יהפוך להיות כתרוגו. יזכנו הקדוש ברוך הוא, שהחג הזה יהיה לנו תיקון מושלם לעבירות שבין אדם לחברו, שנראה כל אחד ואחד מעלת חברינו, ונזכה בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא ישלח לנו את משיח צדקנו במהרה בימינו אמן ואמן.